תסבירי, לא שומעים! אתם... לא, אני לא צריכה מדונה. תשמעו אותי בכלל לעבוד. סבתא שבע! תקשיבו, על מורל מקבלים נקודות? על מורל מקבלים נקודות מהרגע שצאלה מסבירה מה המשחק. הרגע ששותקים. מורל בלב. אמא, יאללה. יש מפוזרות. עופר, בואי נקבר. תגידי, לא יודעת להחביא? את מחביאה גרוע. גם היא תחביאה. לא נכבי אותה. זה רושם. בקבוצה שלנו. יאללה! כבר עושה! תנו לי להסביר. אז תתחילי להסביר. אתם אוספים ביצים חומות ברגע שאני אומרת מתי להתחיל. חום, ביצים בצבע חום. אתם אוספים ביצים אדומות. אתם אוספים ביצים כחולות. מה עם אדומות? ירוק, ירוק. מעבר לשביל רק? רגע, יש לי שתי שעירות. מיכל. מיכל. גברת כהן, את עושה ברדק, אה? כחול ירוק? כן, כן. הכחול אוסף ירוק. אני לא יודעת איזה צבע. אתם חום. לא. אני כתום. הנה, שם. לא לגלות להם, לא לגלות להם. כמה ביצים צריך? 30! 30? תגידי, את נורמלית? יש תבנית של 30, זה מה שיש.